סופיה קרנץ, אני ירושלמית. אני יוצרת כבר מעל 10 שנים בירושלים בעיקר, וממש נהנית להיות פה, נהנית להיות חלק ממה שקורה בעיר. העבודות שלי תמיד עם נשים, אני לא עובדת עם גברים בדרך כלל, אבל הם חלק בלתי נפרד מהיצירה, מהביקורת, מהעיסוק. כאילו, העין הגברית נראה לי מאוד נוכחת, אבל היא לא נמצאת כגוף שקיים על הבמה. אני באה מרקע של בלט קלאסי, כאילו כל החיים רקדתי בלט, וזה היה החלום. בתור ילדה עמדתי איק שתהי גדולה, זה יהיה רקדנית וזה יהיה בלרינה, וסיימתי את התיכון של האקדמיה ונסעתי לחול לרקוד, וממש הייתי כמה שנים בלרינה. תמיד היה בי את, את העניין של האסתטיקה, של לחשוב על תלבושות, של לחשוב על אומנות, לחשוב על יצירה, אבל אף פעם לא ראיתי אותי במקום הזה. וברגע שזה קרה, כאילו, הכל נפתח, נפרץ, גם התחלתי לעבוד עם המון יוצרים עכשוויים, ופתאום גיליתי את עצמי שם, במקום העכשווי. התנועה שאני עובדת איתה, הפיזיות שאני אוהבת, היא רחוקה שנות אור מהטכניקה, מהבלט. אני מנסה לייצר וירטואוזיות של ראש. המחשבתיות בתוך העבודה היא המורכבות. רוב הטקסטים של העבודה הזאת קרו בזמן שאני נוהגת לחזרות, כאילו, ואני מקליטה את עצמי, צועקת כזה באוטו ועושה את האינטונציות, כאילו ממש. ואז אני באה לחזר ומשמיעה לבנות, והם כאילו, מה נסגר? כאילו, מה קורה? מה קרה לך? איך זה קורה? כאילו, ואני לא יודעת להגיד, לא יודעת מה קורה, אבל פתאום זה כאילו, זה, וזה הטקסט, וזה מה שצריך לקרות, וזה לא ברור. אין רגעים של, את לא יודעת? יש. מה לעשות? ויש רגעים שבא לי 10 אופציות, כאילו. ואז הבנות, כאילו, אוקיי. כזה מערכת יחסים. כאילו, יש כזה התאהבות, ואז יש כזה רגע שכזה, וואו, זה מדהים. ואז יש ממש, כאילו, מה זה? יש שם איזה רגע של כזה פייט. אנחנו לא לגמרי מסתדרים. ואז פתאום משהו קרה שוב כזה, ואז אנחנו שם. אוקיי, אנחנו ביחד. שטח אפור, אני חושבת חודש לפני הבכורה, הייתי בכאילו, מה זה? ובאמת זה לא היה איפה שזה היה. כאילו יש איזה משהו שפתאום נופל, וצריך לשנות מחדש, ואז זה הדבר. וזה נראה לי ביטחון, מה שאמרת, כי זה לא לפחד, לערבב שוב ויאללה. עכשיו זה זה וזה זה וזה בסדר, ותאמינו לי, יהיה בסדר. אני לא יכולה לבוא פשוט לרקוד. כאילו, להגיד לרקדנות, יאללה, בוא נרקוד. בוא... כאילו, אני מרגישה שלגוף הנשי, כאילו, יש כל כך הרבה תוכן ואינפורמציה, ואת כל פעם צריכה רק לבחור מה את רוצה, כאילו, להגיד איתו. אני על הבמה כי אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה לדבר, אני רוצה שאחרי שאני ארקוד, נדבר על זה, כאילו... אני רוצה להפעיל את מי שרואה אותי. לא רוצה שזה רק יהיה, וואו, איזה יפה. זה כל כך נעים לראות. זה לא בא לי שזה יהיה ככה.